ברוך הבא, עוזיה כהן יהוה. ברוך הבא, תודה שלנו. בוא, שב איתנו. כן, אני יודע, אל תדאג. כולנו כאן יודעים. בשביל זה התכנסנו כאן הערב. בוא אליי. אני חושב שעוד לא הצגתי את עצמי. אני חפור, כהן במקדש עשתרת. ידעתי שיש כהנים גברים במקדש עשתרת. כן, כמובן. אנחנו מסייעים ותומכים בכהנות. אנחנו מחזיקים את המקדש, תומכים בשלומו, בשלום הכהנות. אני רוצה להזמין אותך אלינו, פה על המקדש. כולנו כאן נמצאים כאן. וכשהכהנות נמצאות בקדמת הטקס, אנחנו נמצאים מאחורה, מחזיקים ותומכים במקדש. כמו הלוויים אצלכם במקדש של יהוה. אבל כל זה לא חשוב. מה שחשוב, שהתכנסנו כאן כולנו הערב, בשביל לקבל אותך, אח יקר. הכהנת הגדולה, שטר, ביקשה שנתכנס כאן הערב, לכבודך. הלילה הזה, בלילה הגדול של חייך, עוזיה. הלילה הזה, אתה הולך להיחנך אל המסתורים, אל מסתורי האלה. הכהנת ביקשה שנעשה כאן מעגל גברים לכבודך, כדי שתדע שאתה לא לבד. למרות שבאמת אתה יודע שאתה לבד. גברים, הציגו את עצמכם. חגני שמי, בא אני מהעיר גזר, ברוך בואך. נחש החיתי, מברך את בואך. מוריה בן גאון, מברך את בואך לירושלים, עוזיה הכהן. ארזיאל בן ענת, מנשב צור, ברוך בואך. בעל בן צפוריה מן המדבר, ברוך ברכה. איש שלום, גדי, ברוך ברכה. שלף בן כנען, מבית שאן, מברך ברכה. נשר בן חגית, משבט שמעון, מברך ברכה. בוא אליי, עוזיה. ברוכה אלה, שהביאה אותך בין כנפיה. תודה על היין הקדוש, שרוח אלוהים בהם איתו. אתה מפחד? כן, אני מודד לגוש. טוב מאוד. טוב מאוד. בוא, כנס למרכז המעגל. מרים. עוזיה, עוזיה, החרב הזאת, חרב שלום, זו החרב שאיתה אתה חותך כל המחסומים שיוצרים את ליבך. עם החרב הזאת תשתמש כמו הכלי שלך. בוא. אני מזמין את כולכם איתנו אל המקדש.